אז מה חברים, כאן אביב דה פרו, והיום אנחנו בסרטון חדש, האמת לא חדש, סרטון ראשון של איך להיות יוטיובר טוב, מדריך ליוטיוב. אם אתם תרצו עוד סרטון כזה, אז תכתבו למטה בתגובות, ויאללה בואו נתחיל בסרטון. אוקיי, אז דבר ראשון, אם אין לכם עדיין חשבון יוטיוב, או ערוץ יוטיוב, אז קודם כל בואו ניכנס ליוטיוב. אוקיי, אז דבר ראשון, תראו זה הערוץ שלי, אביב דה פרו. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ אז תירשמו ותנו לייק לסרטון. אז אני אעשה יציאה, כי אני רוצה להראות לכם איך. אוקיי, אז ככה כל אחד מתחיל. לי יש פה סרטונים שממליצים לי, דף הבית. אני אעשה כניסה. זה כעיקרון החשבון יוטיוב שלי, החשבון גוגל שאני נכנסתי אליו לחשבון יוטיוב. לכם יהיה את החשבון גוגל שלכם, תיכנסו אליו, תכתבו את הסיסמה, ואתם בפנים. אוקיי, אז ככה נכנסים לערוץ יוטיוב, וככה יוצרים. מבחינת תוכנת צילום ותוכנת עריכה, בתוכנת צילום אני לא יכול כל כך להמליץ לכם, כי יש לי תוכנת צילום לא הכי טובה. תוכנת עריכה אני כן יכול להמליץ, פרימיר פרו, זו אחת התוכנות הכי טובות שאני מכיר. מי שממש כאילו הוא רוצה תוכנה ממש טובה, אז הוא יכול לשלם עליה בתשלום. הקישור לתוכנת צילום שלי הוא יהיה למטה מתחת לסרטון. ואני שוב ממליץ לכם תוכנת עריכה פרימיר פרו, מה שלי יש. אוקיי חברים, זה הסרטון, מקווה שנהנתם. ניפגש בסרטון הבא, אז יאללה, ביי.